קטעים מהטוויטר של הרב לייטמן. א', כדי לאפשר לאנושות להתגבר על האנוכיות והגאווה, על יצר הרע וללכת בתלם החוק העליון, נוצרה האומה הישראלית. נועדנו לפרוץ דרך ולהיות הראשונים שיצליחו להתקיים על פי החוק העליון. לכן ניתנה לנו התורה שעיקרה הוא הכלל הגדול, ואהבת לרעך כמוך. זאת הסיבה היחידה לקיומנו כאומה. ב. החוק הרוחני מחייב את עם ישראל היושב על אדמת ישראל לחיות בערבות ובאחדות, אחרת לא נחזיק כאן והארץ תפלוט אותנו חזרה לגלות. על האומה הישראלית לבנות חברה שחוק החיים שלה הוא ואהבת לרעך כמוך, כדי שהעולם יעתיק את החוק הזה על עצמו ויעשה שלום בין כל חברי האנושות. ג. בשורש כל המשברים עומדים יחסים לא טובים בין בני האדם, יחסים אגואיסטיים שגורמים למלחמות ולכל משבר אישי, ארצי ועולמי. חוכמת הקבלה מציעה פתרון לריחוק המתגבר. היא קוראת לכולם להתקרב זה לזה. ככל שבני האדם יפתחו יותר זה בזה, יתמכו איש ברעהו ויזיקו פחות לזולת, נראה שינויים חיוביים בעולם.